מה קרה, רונית? מה זה החגיגה הזאת? יש לנו גוש חוסן, אלחנן, ניצחנו! מה זה לנו? אנחנו התקשורת, אנחנו לא שייכים לאף גוש. אלחנן, מספיק כבר עם האובייקטיביות הזאת, באמת, מספיק לשחק משחקים. יש לנו גוש חוסם נגד ביבי, אני אומרת לך. טוב, טוב, אני לא רואה שום סיבה לחגוג, המדינה עדיין באותו מצב, ואגב, הערוץ עדיין בחובות. אני לא חוששת מהחובות. איך לא? ביבי יפרוס לנו, ביבי הוא תמיד פורס. ברוכה הבאה רונית וערב טוב לכם, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שטעתה בכל הסקרים שפרסמה לפני הבחירות, אבל מה תעשו לנו? תחליפו ערוץ, אלה אותן טעויות, ואצלנו זה ב-HD. ונפתח בכמה ידיעות, המנצח הגדול של הבחירות יאיר לפיד הדגיש בנאום הניצחון שלו כי לא ישכח את בוחריו עכשיו שזכה לכוח פוליטי משמעותי. בתוך כך נמסר כי הסלוגן של מפלגת יש עתיד השתנה מבאנו לשנות לבאנו לשנה. הנשיא אובמה אמר בטקס השבעתו כי אמריקה מתחזקת והכלכלה שלה משתקמת. הנשיא הבטיח כי כבר בימים הקרובים ידון עם יועציו מה לעשות נגד מגמה מדאיגה זו. באולפן כבר נמצא איתנו פרשננו המומחה בוני עדר שיעזור לנו להרכיב קואליציה הגיונית, אבל ראשית, מהדורת השבט ליוותה מקרוב את תהליך ההצבעה, והערב נביא לכם רשמים מחגיגת הדמוקרטיה הישראלית. שלום. עידן טל, אה? כן. אני נראה לך מטומטם. סליחה? למה? מה? כרגע אתה הצבעת בשם אביב אלירז. עכשיו אתה בא לי פה עם תעודת זהות אחרת? מה, אתם החזרתם מישהו לחיים בשביל ההצבעה? אני את הטריק הזה מכיר, חביבי. סליחה, אני עידן טל, אולי מישהו... לא יודע מי זה... סלח לי. אביב אלירז זה שהיה פה קודם. זה אביב אלירז. תודה. כולם נראים לי אותו דבר. וניגש מיד לנושא שעל הפרק, הרכבת הקואליציה. מדובר במלאכה קשה ומבלבלת, לכן הזמנו לאולפן את כתבנו הפוליטי בוני עדר, שיעזור לנו לעשות סדר בדברים. בונה, איזו קואליציה יקים יאיר לפיד? רגע, נתניהו ניצח. נו באמת, אלחנן, אנחנו חיים באותה מדינה. ובכן, לכאורה, הליכוד הוא אכן המפלגה הגדולה ביותר, וזה עלול לדרדר את המדינה שוב לממשלה בראשות ביברמן. תרסק את הבורסה, תסבך אותנו עם העולם, תגרום למגפת דבר. אבל בואו נבדוק אפשרות ליצור קואליציית למד בית. מה זה קואליציית למד בית? קואליציית לא ביבי. ממשלה אחראית, בלי הימין. איך? מה איך? לפיד, המנצח הגדול, עם העבודה, מרץ ולבני, זה ביחד 46 מנדטים. שזה המון. ומתמטית, זה הרבה יותר ממה שיש לליכוד עכשיו. זה עדיין רק 46 מנדטים. אבל הרבה יותר דמוקרטים. אלחנן, אני אגב צפיתי את הדברים במדויק, בוא נראה מה שאמרתי רק לפני שבוע. יאיר לפיד הוא בדיחה מהלכת, זה ערימה של ג'ל עם קצת בן אדם מלמטה. הוא לא ראוי לכל תפקיד ממלכתי. ומה? עשו לי פיסוק לא נכון בעריכה. קודם כל, בדיחה זה דבר טוב. צחוקים, הומור, מה יש? אחר כך אמרתי, הרמה של ג'ל עם קצת בן אדם מלמטה, הוא לא. נקודה. ראוי לכל תפקיד ממלכתי. אוקיי, עדיין חסרים לפאזל שלך 15 מנדטים לממשלה צרה ביותר, הרי הערבים לא... רגע, מה הבעיה בערבים? הם לא אזרחים כמוני וכמוך? אבל ברור ש... אלחנן, הערבים עונים לקריטריון החשוב ביותר. הם לא ביבי. אם הערבים זה 53 מנדטים, פלוס 6 מנדטים של ארץ חדשה. אבל ארץ חדשה בכלל לא נכנסו. בסקרים הפנימיים הם נכנסו. מוסיפים אליהם את סבתא שלי נחמה ואת הדוד חיים,
הגענו ל-61. מה יש לך להגיד על זה? אמר, ביבי ניצח. סבתא שלך והדוד שלך. יש לך משהו נגד ה-60? הדוד חיים רוצה את התיירות, אגב. בלי זה הוא לא נכנס. אתם לא נורמליים. נתניהו ירכיב את הממשלה. או ימין מרכז או ממשלת אחדות. אבל ראש הממשלה הוא בנימין נתניהו. טוב, די, די כבר. הורס מסיבות. כן, וקיימת גם אפשרות קלושה שנתניהו ירכיב זה... קואליציה. צרה ולא יציבה, ש... שלא תאריך ימים. כן, הצבעתי. כאמת, גם לי נשבר. נשבר לי מאלה שתמיד מחפשים מה רע, מאלה שמצביעים או לא מצביעים כי הם מדוכאים, מרירים, ובעיקר מלאי שנאה. נשבר לי מאנשים שלא מעניינת אותם ההצלחה האדירה של ישראל כמעט בכל תחום. אקדמיה, טכנולוגיה, רפואה, חקלאות, כלכלה. הם לא קולטים איזה נס יש לנו פה. שמדינה קטנה מצליחה להתמודד עם כל בעיות הביטחון וגם להצליח כלכלית. לא רוצים לראות איך אנחנו הופכים בכל שנה למדינה עם רמת חיים גבוהה יותר. כן, למרות המחיר של הקוטג'. נשבר לי ממסיתים, שמבחינתם כולם אשמים. המתנחלים, החרדים, העשירים, כאילו בגללם אין להם חיים. כאילו בגלל המתנחלים הוא רווק בין 40 רעיתי קש וחתול. בגלל החרדים הוא לא מסוגל לנהל תקציב נורמלי של משק בית. או בגלל העשירים לחברה שלו נמאס מהפרצוף המדוכה שלו. נשבר לי מאלה שיש להם כינוי גנאי לכל דבר ולכל אחד, החיילים ששומרים עליהם הם מיליטנטים, אנשים שבונים נדלניסטים וכל מי שמצליח בחיים הוא קריש. אם אין לכם משהו בונה להגיד, לפחות תחסכו מאיתנו את הכללות המתוחכמות. בקיצור, נשבר לי מאלה שכל הזמן נשבר להם. די, לכו לטיפול. ואם לא הצבעתם כי הייתם בדיכאון ולא יתחשק לכם לצאת מהמיטה, אין דבר. תסלח לי, איפה זה פה זה הדבר הזה שהקלפי, הקלפייה? אז זה שמצביעים, אחי. בחירות לכנסת. טוב שנזכרת. זה היה אתמול. עכשיו ותכף חוק קפוארה. קפוארה? סבבה, קפוארה. ונסיים בידיעה משמחת. השבוע התפרסם כי ראש הרשות הפלסטינית טען בריאיון כי ההנהגה הציונית עודדה את הנאצים לבצע את השואה. אבל מאבו מאזן נמסר שהוא מכחיש. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. אני נראה לך מטומטם. כרגע אתה הצבעת בשם... אוקיי, אוקיי, אוקיי.